שלום לכולם. אז שמי יואב נורדמן, תנו לי להציג את עצמי ככה לכל אלה שלא מכירים אותי, שזה רוב האנשים פה. אז אני אחד מהמובילים בקבוצת הבקאנד ודאטה כאן בתיקל. להיות מוביל בתיקל זה אומר בעצם שאני מהווה מנטור עבור עמיתים בקבוצה, קבוצת הבקאנד ודאטה, וגם אומר שאני ביחד עם מובילים אחרים בקבוצה, אחראי בעצם על ההתקדמות הטכנולוגית של האנשים והקבוצה ככלל. אצל הלקוחות אני משמש בתור טק ליד וארכיטקט, תלוי צורך, לפעמים גם שניהם ביחד, גם בתחום המייקרו סרוויסים, גם בתחום הדאטה אינג'ינירינג או ה-ML. יש לי מעל 25 שנות ניסיון בתחום, והנה אתם רואים כמה מהטכנולוגיות שעסקתי בהן בעבר הקרוב ומתעסק בהם היום. כרגע אני נמצא אצל לקוח שנקרא ורביט, שם אני עוסק בתחום ה-LLM ותמלול, תחום מאוד מעניין, גם שם אנחנו מנסים כל מיני דברים עם LLM, כמו המון חברות אחרות. זה ככה בקצרה עליי. אז לגבי הרדאר הטכנולוגי הישראלי, אנחנו מדברים על הרדאר הטכנולוגי הישראלי בתור מצפן בשיח שלנו. הוא מורכב מארבע טבעות, טבעות של try, start, keep וstop, ובארבע תחומים, backend NML, frontend, devops ומובייל. בנוסף אנחנו גם סוקרים ביחד עם כל המובילי תחומים, אנחנו סוקרים כל מיני מגמות שהן cross domain. בנוסף אנחנו גם משתפים פעולה עם חברות בישראל ובסיליקון ואלי, ויש פאנל בעצם שמתקיים ביחד עם חברות ישראליות כמו AppsFlyer, CyberArk, Lumen, Redis, Wilco, EasyAI ו-Vonage, ואנחנו גם מציעים לכם בעצם להשתתף בפורום הטכנולוגי הישראלי ובעצם להשמיע את קולכם ולהשפיע על הרדאר הטכנולוגי הישראלי הבאים. תהליך, קצת על תהליך בניית הרדאר, איך הוא מתהווה. אז בעצם הוא מתחיל במשהו שנקרא Tech Circles בתיקל. Tech Circle בתיקל זה בעצם מורכב, בכל דומיין יש Tech Circle משלו, ומורכב מחברי קבוצה שהם אוהבים יותר לחקור ויותר לזכור כל מיני טכנולוגיות חדשות או מתחדשות. שלב ראשון, אנחנו בעצם מייצרים איזשהו round table, שכל אחד מספר על טכנולוגיה חדשה או מתחדשת שהוא נתקל בה, דברים מעניינים, ואנחנו מרכיבים רשימה מתוך כל זה, מה כדאי לחקור לעתיד. מתוך זה, שלב שני, בעצם יש מישהו שמאחד מהטכנולוגיות הקודמות שעלו שם, הוא לקח, הוא חקר, בדק, ומעביר בעצם הרצאת בזק. בהרצאה הזאת הוא מספר לנו על מה הכלי, איך הוא עובד, למה הוא עובד, סקייל, מה הוא תומך, מה הוא לא תומך, יש אלטרנטיבות, וכל הסיפור, דמו, זה חלק מאוד מאוד חשוב בכל התהליך הזה, כל מפגש, שזה מפגש פעם בשבועיים, יש הרצאת בזק כזו. שלב שלישי, אנחנו גם נפגשים עם חברים בישראל טק רדאר גרופ, גם כן אפשר להצטרף לשם, וגם שם עוברים תהליך דומה, שגם שם מעלים, אנשים משתפים טכנולוגיות חדשות, וגם שם מעבירים הרצאות בזק, ומספרים ומדברים על טכנולוגיות חדשות. בשני המפגשים האלה בעצם אנחנו מעדכנים את הרדאר הטכנולוגי הישראלי החדש. השלב הרביעי והסופי בעצם, אנחנו שולחים סקר לכלל התעשייה ההייטקית הישראלית, ומאמתים בעצם את תוצאות הרדאר, ובוחנים את עצמנו, האם אנחנו קלענו, ואנחנו צודקים במה שאנחנו אומרים. ביחד עם זה, עם הסקר שאנחנו מוציאים, אנחנו גם סוקרים, ואנחנו קובעים מהם הטרנדים המשפיעים ביותר על התעשייה לשנה הקרובה. כל דומיין בעצם קובע טרנדים משלו, רשימה קצרה של טרנדים משלו, ומתוך זה אנחנו גוזרים טרנדים שהם טרנדים קרוס דומיינים שמשפיעים על התעשייה, שזה משלב כמה דומיינים גם יחד. תנו לי לשתף אתכם בטרנדים שבחרנו לשנת 24-25. הטרנד הראשון, LLM go mainstream with RAG architecture. לא הפתעה גדולה, המשך של טרנד של שנה שעברה,
ג'ן AI נכנס חזק מאוד, ובעצם אנחנו הגענו למצב, כולם מנסים להשתמש ב-LLM במוצרים, ורג נבחר בתוך השיטה בינתיים, הכי מוצלחת לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, מי שרוצה לשלב את המידע שלו או את המוצר שלו ביחד עם LLM, כרגע השיטה הרווחת היא להשתמש ברג, כן, ברג, סליחה. בנוסף לזה, בשביל לתמוך בדבר הזה, כמובן, פתאום צצו כל מיני architectural patterns, בשביל לתמוך ברג, זה מתחיל בנאיב רג, advanced רג, modular רג, fusion רג, רג fusion, מה שאתם לא רוצים, כל השמות כבר הולכים, יש מלא מלא ארכיטקטורות שצצו סביב הדבר הזה, כל זה בשביל לתמוך ברג עבור חברות. בנוסף, מעבר לעבודה עם וקטור דאטאבייס, שזה השיטה הרווחת בשימוש ברג, יש גם הרבה מאוד ניסיונות לעבוד עם knowledge graph, זאת אומרת graph database, גם כן פתאום תופסים תאוצה, יש אפילו חברה ישראלית, Falcor DB, שגם כן רוכבים על הגל הזה, ואנחנו רואים שם התחדשות, הכל בשביל לתמוך ב-LLM וברג בחברות. הטרנד השני, restricted source licensing open software. אנחנו עדים לשינויי לייסנסינג של מוצרי אופן סורס. דוגמה, HashiCorp Terraform, כולנו מכירים את זה, Redis, Elasticsearch כבר מזמן, Bentos, מי שמכיר את המוצר גם כן. השינויי לייסנסינג האלה, דבר מאוד מעניין, איפשהו באים לשמור או לא לתת לחברות ענק להשתלט על המוצרים האלה, מנסים לשמור או להגן על המוצרים האלה שלא שחברות ענק לא ינצלו אותם. לדעתנו זה טרנד שגובר, אנחנו נראה עוד ועוד כאלה, ונראה לאן זה יוביל, כי כן יש לזה השפעה מסוימת על שימוש במוצרים האלה. טרנד הבא, Self-Service Development Leveraging Environments. הטרנד הזה גם כן בהמשך לטרנדים קודמים בתחום הדב-אופס, בעצם אנחנו מדברים פה משהו שמושפע מאוד מהטרנד שנקרא Shift Left. יותר ויותר מפתחים משתמשים בכלים כמו Terraform CDK או פולומי בשביל לייצר בעצם את ה-infrastructure as a code, כותבים את הכל בקוד, את כל ה-life cycle של התוכנה, וכאן יש לנו עכשיו DevOps שצריכים לתת איזשהו hub מרכזי כמו Backstage ועוד הרבה מוצרים מסביב בשביל לתמוך בכל היכולות האלה שמפתחים רוצים שיהיה להם בשביל לנהל את כל ה-life cycle של התוכנה. זאת אומרת ש האינפרה מנג'מנט שאיפשהו, הפיתוח של כל האינפרסטרקצ'ר, חלחל איכשהו למפתחים, ואנחנו מצפים מדב-אופס שהם ייתנו לנו את האינפרה מנג'מנט, שנוכל בעצם לרכב על זה. זה כולל גם שיטות LLM או מוצרי LLM כאלה ואחרים, וזה הטרנד שמגיע מעולם הדב-אופס. טרנד נוסף, אני בטוח שאתם כבר מרגישים אותו גם כן, זה AI-Driven Development. פיתוח מונחה AI משנה את הצורה איך מפתחים מפתחים. יש לנו בעצם code completion ו-real time analysis ברמה עליונה, ברמה הרבה יותר משובחת ממה שהיה לנו בעבר. יש לנו גם דוגמאות חדשות פתאום של collaborative partner, שאנחנו כבר לא מפתחים לבד, אלא יש לנו איזה LLM שמפתח איתנו ביחד. גם בדב-אופס יש כבר כלים שיודעים לנהל או לייצר SDLC שלם מאלף ועטף עבור אותו בן אדם שדורש את זה. אנחנו לא יודעים לאן זה ילך, אנחנו עדים לזה שזה קורה, הרבה מאוד חברות כבר נותנות לעובדים את הכלים האלה לשימוש, ובוודאי שזה טרנד, אנחנו נראה לאן זה יוביל. הטרנד הנוסף וגם האחרון בעצם מגיע אלינו מעולם המובייל, cross platform mobile shift, react native to flutter and KMP, kotlin multi platform. אנחנו רואים עלייה חזקה מאוד בדרישה ובשימוש בפלאטר וKMP, אנחנו גם נראה את זה אחר כך בסקר של הרדאר. חברות שרוצות בעצם להתחיל להיכנס למולטי פלטפורם, רוצות, בין אם זה סטארט-אפים או חברות שיש להם כבר מוצר ורוצים גם להיכנס ושיהיה להם יותר מפלטפורמה אחת,
יכולים להשתמש בפלאטר או ב-KMP, וליצור מצב שיש לנו לא רק פלטפורמה אחת, לא רק אנדרואיד, אלא כבר לכל הפלטפורמות, אפשר לכתוב את התשתית גם על הדבר הזה, במקום React Native, ואפשר גם לזכות ישר בווב, בנוסף לכל, יש ביצועים ממש משובחים, כנראה שזה גם ממש פשוט להשתמש בזה, ואנחנו רואים באמת שפתאום יש דרישה מטורפת סביב הטכנולוגיות האלה, אנחנו חושבים שזה טרנד מאוד מאוד חזק בעולם המובייל. ובכן, בואו נעבור ונסתכל בעצם על הטק רדאר סרווי, על הסקר של הטק רדאר. בקצרה שנייה על איך הרדאר בנוי. המבנה של הסקר הוא ככה שקודם שואלים שאלות אישיות על החברה. גיל הבן אדם, איפה הוא, האם הוא מועסק 100% או פחות, איפה הוא נמצא בעולם, כמה שאלות על גודל חברה ודברים כאלה. לאחר מכן שואלים באיזה דומיין, על איזה דומיין רוצים לענות את השאלה. כמו שאמרתי, יש back-end NML, front-end, DevOps ומובייל, וכמובן אחר כך יש רשימה של טכנולוגיות, ששם אפשר לענות על האם זה בשלב אותה טכנולוגיה, משתמשים בשלב POC, בשלב של production או ב-EOL. אז כאן קצת דמוגרפיקס של אותה, של הסקר, אז קודם כל צריך להבין, יש לנו פה בערך 50%, כמעט 50% מהעונים על הסקר, הם ברמת סניוריטי לב, הם בסניוריטי לבל של סיניור וטק ליד. 50% נוספים זה אנשים שהם יותר מנג'רים או ג'וניורים, עם עוד כמה נספחים. 88% מהנשאלים, או מהעונים בעצם, הם אנשים שעובדים 100% באותה חברה. כמה אנשים מכל הדומיינים, אז באמת יש לנו פיזור יפה של 36% שענו על back-end NML, front-end זכה ל-35% הענות, DevOps 24.5% ומובייל קיבל 4.5% מהתשובות שעונים. יש שם טעות כנראה. תודה, אנחנו נתקן. תודה רבה. לגבי החברות, בסדר? גם כן תשובות שקיבלנו. אז קודם כל 64% מהעונים עובדים בחברה של 200 אנשים ופחות, חברות יותר קטנות. זה אומר 36% הם בעצם בחברות 200 אנשים ויותר, חברות יותר גדולות. בנוסף אנחנו רואים שיש לנו פיזור מאוד מאוד גדול בין חברות שונות או תעשיות שונות, אז זה מאוד מאוד יפה. ואנחנו רואים ש90% בעצם מהעונים הם גרים ועובדים בישראל. קצת יותר פר דומיין על הסקר. אז שימו לב בבק-אנד NML. בכתום אנחנו רואים את התוצאות של 2024, ובאדום אנחנו רואים את התוצאות של 2023 להשוואה. אז קודם כל שימו לב, שלושת הדברים הראשונים, LLM, VectorDB, LangChain, מוצרים חדשים נכנסו חזק מאוד. שימוש ב-LLM, נמצא על 26% בפרודקשן, כמעט 47% מהעונים משתמשים בזה, שזה מתפרס בערך 26% כבר משתמשים ב-LLM בפרודקשן, ו-20% נוספים משתמשים או בשלבי POC לקראת פרודקשן. שנה שעברה הדבר הזה עוד לא היה קיים, כניסה מאוד מאוד חזקה לשוק. וקטור DB תומך ברג על אותו עיקרון, 26% של שימוש, 13% בפרודקשן ועוד 13% בשלבי POC, מאוד יפה. LangChain, ספרייה שתומכת גם כן ברג ובכלל בעבודה מול LLMים, גם כן חדש ברדאר, 25% כבר משתמשים בזה, 10% בפרודקשן ו-15% ב-POC. Airflow 2, שנה שעברה אנחנו ראינו את Airflow 2, השנה אנחנו רואים איזשהו עלייה של Airflow 2, שימוש ב-Airflow 2, הוא עדיין נמצא ועדיין קיים, מוצר מצוין. Spring Boot, Spring Boot הוא עומד על 20%, שזה ירידה של 8% שימוש שנה שעברה, לטוב ולרע. Rust לעומת זאת, Rust היה בעצם טרנד שאנחנו הגדרנו שנה שעברה, שפה חדשה, שפה שנכנסה גם כן חזק לשוק, אז Rust עומד כרגע על 20%, שזה 5% יותר משנה שעברה, אנחנו רואים עלייה מתמדת בשימוש ברסט. פנדס 2, גם כן, שנה שעברה או לפני שנתיים, היא זכתה לאיזשהו פייסליפט, פנדס 2 במקום פנדס 1, וגם פה אנחנו רואים
עלייה של 13% ועומד כרגע על 30%. PyTorch גם כן זוכה בעצם לאיזשהו עדנה מחודשת סביב כל נושא של LLM, ואנחנו רואים פה עלייה קלה של 3%, עומד על 20%. Kubeflow לעומת זאת, אנחנו רואים על 8.6%, שזו ירידה דרסטית של בערך 12% לעומת שנה שעברה. כן, הייתה שאלה? אז weighted בגלל שחצי מה לסטארט-אפים. שוב, אנחנו ראינו את הפיזור, שהפיזור היה בצורה יחסית יפה על כלל האזורים, אז לאו דווקא יש פה הטייה לסטארט-אפים. מעניין לחקור את זה, אנחנו ניקח את זה ונחקור את הנושא הזה. תודה רבה. בתחום הדאב-אופס, לפי הסקר שלנו, קוברנטיס שולט ביד רמה. אמנם יש באמת ירידה קלה בעונים, בצריכה או בשימוש בקוברנטיס, אבל זה מאוד מאוד מזערי. אנחנו עדיין מדברים פה על 93.5% מהאנשים מהעונים שמשתמשים בקוברנטיס, שזה די מטורף. טראפורם עומד על 90%, שזה כמעט 15% אינקריס משנה שעברה. ושימו לב, פייתון בעולם הדאב-אופס נהיה שם דבר. פתאום אנחנו רואים פה שיש פה 82. שוב, אני מזכיר, מי שבחר בדומיין דאב-אופס, אלה השאלות, אלה הטכנולוגיות שהיו לו לענות. זה לא אנשים שעונים מהבקאנד למשל. אז אנשי דאב-אופס משתמשים יותר ויותר בפייתון, 82.5%, שזה 15% יותר. ‫15.5%, יפה. ‫15% אינקריס משנה שעברה. ‫גו נמצא איפשהו למטה באמת. ‫אני לא זוכר אם היה אינקריס ‫או דיקריס השנה. ‫נראה לי שירד. ‫אומרים לי פה שהשימוש בגו בדאב-אופס ירד. ‫מאוד מעניין. ‫NodeJS נשאר יציב על 67%, ‫גם כן מעניין. ‫הלם ואמברלה צ'ארטס, 77%, ‫עלייה של 25% משנה שעברה. גרפנה, המוצר הזה, מוצר אדיר, עלייה של 15% לעומת שנה שעברה, עומד על 82%. לוקי לעומת זאת, גם כן מוצר שאנחנו זוכרים אותו, פתאום נכנס, היו דברים מאוד מעניינים, עומד על 40%, ירידה של 15% לעומת שנה שעברה. בתחום הפרונט-אנד, אנחנו רואים דברים מעניינים, טייפסקריפט עולה עוד ל-85%, בינינו כמובן זה דבר מבורך ומתבקש, ועדיין 9% יותר משנה שעברה. Node.js עם עלייה של 12% ועומד על 79%. React גם כן עלייה של 12% ועומד על 76%. Express עם עלייה של 15% ועומד על 60%. ספריית Prettier עלייה של 16% ועומד על 71% מהעונים שמשתמשים בספרייה הזאת. MonoRepo, משהו שמאוד רווח בעולם הפרונט-אנד, יותר מאשר בבק-אנד. אנחנו רואים פה בשיטת מונוריפו, בצריכה הזאת, על 55.5%, וזה עלייה קטנה מאוד לעומת שנה שעברה, איפשהו קצת סטגנציה בדבר הזה. ספריית ויט, עם עלייה, שימו לב, של 26.5%, עומד כרגע על שימוש ב-54%. SSR, Server-Side Rendering, עומד ב-40%, שזה עלייה של 20% לעומת שנה שעברה, גם כן אנחנו רואים פה התעניינות מאוד מאוד גדולה. ובתחום המובייל, שאני מזכיר לנו את הטרנד של KMP ופלאטר, אז גם פה אנחנו רואים שקוטלין תופס 86%, שזה עלייה של 15% לעומת שנה שעברה, פלאטר עם עלייה, שימו לב, של 44.5%, אוקיי? משתמשים בזה פתאום בצורה משמעותית, עומד על 86%, פיירבייס עומד על 71.5%, שזה די דומה לשנה שעברה. פיירבייס קרשליטיקס לעומת זאת, עלייה של 25% בשימוש במוצר הזה לעומת לפני כן. ויו מודל, זה עומד על 78%, גם כן עלייה. קוטלין פלו, עלייה של 14% ל-78.5%. אנדרואיד אקס עומד על 64%, גם כן עלייה. ושימו לב, גם במובייל עוברים ל-reactive programming, יותר ויותר אנשים במובייל מדברים על זה שעובדים בשיטה כזאת, אנחנו עומדים על 71%, שזה עלייה ב-18% לעומת שנה שעברה.
ליאור, בוא תצטרף אלינו, לחלק השני של, השני של האירוע, ותודה רבה לכולם. רגע, אולי עברת על זה ולא שמתי לב, אבל מה כמות החברות ש... סליחה, אני לא שומע? מה כמות החברות שנכללת? תיארת את הפיזור והאחוזים על סוג החברות, כמה חברות נכללות ב... כמה חברות השתתפו? היו כערך ב-400 משתתפים, אני חושב בכמות חברות, אני חושב בערך חצי, כאילו 200 בערך חברות. אוקיי, תודה. תודה.